הבוקר היה לנו פה אירוע מבצעי כאן בגבול סיני, אירוע מבצעי קשה. איבדנו שני לוחמים ולוחמת. אירוע מבצעי בגדוד ברדלס, אירוע שמתקיים בשעות הבוקר לאחר אירוע מבצעי אחר שקורה בלילה, בו הגדוד מסכל הברכה מאוד גדולה בהצלחה יחסית באותה גזרה, בצמידות לגזרה. האירוע מתחיל בהגעה של ממם לנקודה, באו מזהה שני לוחמים, הלוחם והלוחמת, ללא רוח חיים. ההתייחסות מאותו רגע ההתייחסות היא התייחסות לאירוע טרור. ואנחנו בתחקיר משותף ביחד עם המצרים על האירוע הזה, מתחילתו ועד סופו, ובוודאי יש פה שאלות רבות. אני מבקש את הסבלנות על מנת לכבד את המשפחות ועל מנת לכבד את התחקיר, כדי שנבין את הפרטים, בוודאי נעדכן את המשפחות, ולאחר מכן בוודאי נעדכן אתכם.